בעקבות האירועים האחרונים במשטרה, ערכו באוניברסיטת אריאל מחקר הבוחן את עמדות הציבור כלפי המשטרה. שלום לפרופסור שרה בן דוד, עורכת המחקר וראש המחלקה לקרימינולוגיה באריאל. בוקר טוב. ראשית בואי נציג את הנתונים המאוד מדאיגים. אנחנו יכולים לדבר על 50% מהנשאלים שטוענים שמבינים שהארגון, ארגון המשטרה, הוא ארגון מושחת. 78% מהנשאלים טענו שהארגון הוא ארגון עם תרבות פטריארכלית, וכמעט 70% גם כן אמרו שהפרסומים האחרונים משפיעים לרעה על עמדתם ביחס למשטרה. פרופסור בן דוד, אנחנו מדברים על נתונים מדאיגים. נכון מאוד, הנתונים מאוד מאוד מדאיגים, והנושא של אמון הציבור במשטרה הוא מאוד מאוד חשוב, גם לאווירה הכללית בחברה, וגם לנושא של מניעת עבריינות ולנושא של ביטחון הציבור. כשאת אומרת מניעת עבריינות, הכוונה היא בעצם גם לציות למשטרה. את רואה קשר ישיר בין חוסר האמון במשטרה לבין ציות הציבור לחוק בעצם? לא רק ציות לחוק. ציות לחוק, חלק מזה זה, אם אני לא מאמינה שהמשטרה תתפוס אותי, אז יכול להיות שאני אסע לגביי, אני מדברת במהירות רבה יותר, או אני אעלים עין מעבירות שונות, אבל זה לא זה. זאת לא הבעיה העיקרית, כי עבריינות תמיד תהיה, ועבריינים מראש לא נותנים אמון במשטרה. הבעיה היא שאני פשוט לא אתלונן במשטרה, אני לא אפנה למשטרה. אם אני לא מאמינה שהמשטרה תפעל, במיוחד בנושא של הטרדות מיניות, אני אלך לצלצל למשטרה כשאני יודעת שיכול להיות שהשוטר שיושב מולי אולי הוא מטריד, והשוטרת שעונה לי אולי היא מוטרדת, אז אני אצלצל לדבר על הטרדה? אני אצלצל לדבר על אונס? אנחנו יודעים שבנושא הזה בכלל שיעור התלונות הוא נמוך יחסית. זה לפי נתוני של ארגוני הסיוע. אז עוד כשאנחנו יודעים שבמשטרה יושבים האנשים שהם הכי כן. מטרידים והכי מושחתים, אז אני אתקשר אליהם? מה פתאום? את יכולה לדבר על הפתעה מבחינתכם בנתונים? כי את יודעת, רוב הציבור יאמר לכם, היה פה משהו קצת צפוי. תראה, אם תקרא את הנתונים של המשטרה, הם עשו סקר. הנתונים שהם מציגים הם נתונים אחרים. הם מציגים נתונים של עלייה באמון הציבור. אני חושבת שהמשטרה צריכה לעשות צריכה לעשות פעולות במסגרת הציבור הרחב. אם כדי לעורר את האמון, לעשות בבתי ספר, לעשות את זה בציבור, לעשות בעיתונות, בתקשורת, לנסות לשפר את התדמית ולנסות לעורר אמון מחדש. אחרת, לי כקרימינולוגית,